DLC Deluxe. Lada. כאילו... אה, יש לי סקר סגול. נמחה בירום שלך, אם אתה מת. אה, לא אכפת לי. אני עושה את פרסות. יש פה שדה חסות. יש פה שדה חסות. תסתכל על הפיד. אבל... רגע, יש פה שני אנשים. הם יורים עליך? בוא בוא בוא, בוא אליי, בוא אליי. אני חייב עזרה עכשיו. נו, בסדר, אבל אין לי אמו. אני צריך עזרה. לא משנה. יש עוד מישהו, יש פה עוד מישהו, יש פה עוד מישהו. בוא מאחוריי, בוא מאחוריי, מאחוריי. הנה, הנה, פה, פה, פה. הנה, תסתכל, ב-300. איזה עם גרוע. או, יש עוד מישהו מרחוב. פגעתי בו פעמיים. לאף אחד אין בדיג'ז. אני HP אחד, אתה יודע. הוא לא אני. איך אני לקחתי מדקית מהבחור השני, תתחבא, תתחבא. אחלה, הנה הוא על הגג. לא נראה לי איפה הוא יודע אני. הוא מצא אותך? אחלה. פגעתי בו. אוקיי, אין לי אמה יותר. חליל. שמע, אני רגע הסקתי 6 סקילים.